הלאה. צד שני, שמישהו יעמוד בצד השני, אין שם אף אחד. נצלם את הצד השני גם. אולי הם עולים פה. הנה, פתח. מה? איפה? אוכל, לא זה. מי דופק? פתח את זה, פתח את הקרש, אוכל הקרש הזה. פתח את הקרש הזה, כן, יש לזה קטע בקרש. שימו לב, אולי יש יציאה בזמן. דפיקות מהאוטו. כן, אני פוגע במשהו? רגע. רגע, לא, זה מגש. זה מברגה, אחי. תביא מברגה. יש דום, כן, זה הקרש הזה. קח מברגה. לא מברגה, צריך בורא. צריך אום. חבר'ה, נביא אותו. לא, אתה לא יכול, אתה דורך על זה. יש לך פה? לא, אתה דורך על זה, יאל. אתה דורך, אתה לא יכול להציב. יאל, חפרה עליך. יאל. נעשה את זה חכם. איווה. הנה, הוציא. תרים. תערום. תעלה מופנה. לא לקום. הזיקים על כולם. טיפוס והזיקים. יאללה, זהו. רגע. חבר'ה, שבו. זהו. יאללה. עוסקים אותם, אחד לשני. אחד לשני. תביא ידיים.